כאשר 31 בדצמבר הסתיים השנה, הוא יסמן לא רק את סוף שנת 2019, אלא את סיומו של עשור שלם שבמהלכו שחררה אפל מוצרים חדשים ומצוינים, כמו האייפד המקורי, האפל וואץ' ואיירפודס. וגם כמה מוצרים פחות טובים, כמו מנגנון הפרפר הגרוע במקלדת של המקבוק פרו, או למשל, המק פרו של 2013 עם עיצוב הפח השפעה שרוב האינטרנט אוהב לצחוק עליו, שאגב קיבל רענון לפני מספר שבועות, שגם עליו לא הפסיקו לצחוק. בווידאו הזה, הכנו רשימה שמדגישה את מוצרי אפל, שלפי דעתנו הגדירה את העשור האחרון. חשוב לציין שלא הכל נמצא ברשימה הזאת, כמו אפל מיוזיק, אפל ארקייד, שירות אפל טיווי פלוס, ועוד כמה מוצרים שאומנם שחררו במהלך ה-10 שנים האחרונות, אבל לא נכנסו לרשימה. אז בואו נתחיל. כעת מערך האייפד המלא של אפל מורכב ממספר דגמים בנקודות מחיר כאלה ואחרות, וקשה להאמין שעברו רק 10 שנים מאז שיצא האייפד המקורי. בזמנו מלכ"ל אפל, סטיב ג'ובס, חשף את האייפד בינואר 2010, והושק רק כמה חודשים לאחר מכן, בחודש אפריל. מה שנהיה מכשיר הטאבלט הראשון של אפל, בגודל 9.7 אינץ', שהיה מהפכני באותה תקופה, מכיוון שהוא בעצם היה אייפון גדול יותר עם מסך מגע. שבב ה-A4 היה סופר מהיר באותו הזמן, והמסך הגדול היה מושלם לקריאה, משחקים, עבודה ועוד. מאז אפל המשיכה להרחיב את דגמי האייפד, וכעת יש לנו הכל, החל מהמיני בגודל 7.9 אינץ' ועד האייפד פרו בגודל 12.9 אינץ'. מכשיר המקבוק פרו של אפל קיים כבר מאז 2006, אך במהלך העשור האחרון הוא קיבל כמה שיפורים בולטים. בשנת 2012, אפל שחררה את המקבוק פרו הראשון עם מסך הרטינה. פיצ'ר שהתרחב מאז לכל מערך המק, זה הציג עיצוב של יוניבאדי, שהיה דק יותר וקל יותר מהדגמים הקודמים. ב-2016, אפל שדרגה את המקבוק פרו שוב, והפעם הציגה עיצוב דק וקליל עוד יותר, ושילב גם את הטאצ'בר עם מנגנון טביעת האצבע. בנוסף, אפל הוסיפה את מקלדת הפרפר ותצוגה טובה מאי פעם. מקלדת הפרפר פורסמה כחוויית הקלדה מעולה, והיא גם הייתה יותר דקה מבעבר, ואפשרה לאפל להציג עיצוב דק יותר למקבוק פרו. אך בסופו של דבר המנגנון התברר כטעות גדולה. מקלדת הפרפר התגלתה כבעייתית כאשר היא נחשפת לאבק וחלקיקים קטנים. מה שהוביל את אפל ליצור תוכנית החלפה לכל מקלדות הפרפר, כולל המכשירים ששוחררו גם ב-2019. אפל נשארה עם המקלדת פרפר עד שנת 2019, כאשר המקבוק פרו בגודל 16 אינץ' יצא עם מקלדת מעודכנת, עם מנגנון המספריים הישן והטוב. מקבוק פרו בגודל 16 אינץ' היה הבחירה המובילה ביותר של משתמשים, מתחשב בתצוגה המצוינת, חיי הסוללה ארוכים, וכמו שאמרנו, המקלדת הטובה יותר. בחרנו להדגיש את האייפון 6 ו-6 פלוס מכיוון שמכשירים אלו סימנו את שינוי הייצוב המשמעותי הראשון של העשור, ובאותה שנה אפל שחררה לראשונה שני מכשירי אייפון במקביל, מכשיר האייפון 6 שהגיע עם גודל מסך 4.7 והאייפון 6 פלוס שהגיע עם 5.5, האייפון הגדול ביותר של אפל עד כה. אפל נשארה עם גדלים אלה גם באייפון 6S עד אייפון 8, והעניקה למשתמשים 4 שנים עם אותו עיצוב כללי. מכשירי האייפון האלה הציגו מראה דומה, עם שוליים גדולים וכפתור בית שמשולב עם טביעת אצבע להבטחה. אם כי כל אחד מהם הוסיף תכונות חדשות, כמו שדרוג המצלמה, 3D Touch וכמובן טעינה אלחוטית. אפל הציגה בשנת 2014 את אפל פיי, שירות תשלום ללא מגע, מאפשר להשתמש במכשירי אפל כדי לבצע תשלומים ללא כרטיס אשראי פיזי. אפל פיי התחילה לתפוס תאוצה לאט, אך נכון לשנת 2019 היא פלטפורמת התשלומים הניידים הפופולרית ביותר בארצות הברית. אפל פיי זמין כעת באייפון, אייפד, אפל וואץ' ואפילו גם במק, והוא ניתן לשימוש בכל מקום שמקבל תשלומים ללא מגע. הוא התרחב למדינות רבות וזמין בעשרות מדינות ואזורים ברחבי העולם. אישית, כבן אדם שמשתמש באפל פיי כבר יותר משנתיים, זה הדבר הכי נוח שיש. ונקווה שזה סוף סוף יגיע בקרוב לארץ גם. ב-2015, אפל הציגה מחשב נייד סופר דק וקליל בשם מקבוק, שהיה אפילו דק יותר מהמקבוק אר. המכשיר עצמו הציג מסך רטינה בגודל 12 אינץ' וגוף דק להפליא שהיה 2 קילוגרם בלבד. המקבוק היה המכשיר הראשון עם מגלט מנגנון הפרפר, והוא הציע סוללה של עד 10 שעות, שזה מרשים לשנת 2015. המקבוק בגודל 12 אינץ' השתמש במעבדי ה-Core M, שאומנם היו פחות חזקים מסדרת ה-i, אבל בהתחשב שזה מכשיר ללא מעברים ולא מתחמם, הוא ענה על הצורך לשימוש רגיל ובסיסי, והיה לו תג מחיר גבוה האמת, החל מ-$1,299, אבל זה היה הגיוני בגלל כמה שהוא היה קל ודק. הרבה אנשים האמינו כי המקבוק בסופו של דבר יחליף את המקבוק אר בהתחשב בעיצובו הדק יותר, אבל זה לא קרה בסופו של דבר. אפל שמרה את המקבוק כחלק ממערך הניידים שלה, והביאה לו רענון בשנת 2016 וב-2017, אך בסופו של דבר הוא הופסק בשנת 2019 לאחר הרענון הראשון של העיצוב החדש של המקבוק אר שיצא ב-2018.
האפל וואץ' שוחרר בשנת 2015. הוא היה המכשיר הראשון של אפל שיושב על פרק כף היד, והוא היה אחד המכשירים הכי פופולריים של אפל בעשור האחרון, בהתחשב בתכונות הבריאותיות הנרחבות שלו. הדור הראשון היה אמנם איטי, לא היה לו חיי סוללה ארוכים במיוחד, והוא לא היה המכשיר הכי שימושי שאפל הוציאה אי פעם. אבל הקילר פיצ'ר שלו, שהוא היה עוקב אחרי דופק לב. ומאז שיצא לראשונה, אבל אפל הוסיפה הרבה תכונות חדשות בגרסאות החדשות שלו, ועדכוני תוכנה שהפכו אותו למאוד חיוני. למשל, דגמי השעון החדשים יכולים לבצע בדיקות אק"ג, לזהות נפילות ולשלוח התראות כאשר מתגלה קצב לב לא תקין. תכונות שדווקא הצילו חיים אין ספור פעמים. אפל מייצרת גם דגמי שעון סלולריים שניתן להשתמש בהם ללא אייפון, ומאפשרים חיבור לאינטרנט בכל עת, לבדוק הודעות, ליצור קשר עם שירותי חירום ועוד הרבה תכונות. אפל TV הוא מוצר נוסף של אפל שהוא קיים כבר די הרבה זמן, אבל בשנת 2015 אפל הציגה את הדור הרביעי של המכשיר ששיפר את אופן הפעולה שלו. הדור הרביעי של אפל TV תמך ברזולוציית Full HD, והיה ראשון עם App Store מובנה, וכמובן שילוב של סירי. הוא אפשר למשתמשים להוריד אפליקציות במשחקים ולבקש מסירי למצוא תוכן ספציפי. אפל הוסיפה מערכת הפעלה ייעודית למכשיר שנקראת TVOS, עם ממשק בסגנון iOS שהיה מאוד פשוט לניווט. אפל התקנה מאז את הדור הרביעי של אפל TV עם דגם ה-4K מהדור החמישי, ושיפצה את הממשק עם אפליקציית אפל TV ותכונות כמו אפל TV פלוס וערוצים. יחד עם האפל וואץ', האיירפודס היו אחד המוצרים הכי מובילים בעשור האחרון, מה שלא מפתיע לאור הביקוש הגדול שלהם. האיירפודס הוצג בסוף 2016, ומאז השוק התמלא בחיקויים. הם סימנו את המעבר של אפל לעבר הפסקת שימוש באוזניות חוטיות, והמכשיר הציג שבב מיוחד של אפל, המאפשר לו להתחבר באופן קל מאוד בין מכשירים שונים. הם הציגו חיי סוללה מחשימים, והמארז הקטן שמר על בטיחותם כאשר לא נעשה בהם שימוש, והוסיף סוללת גיבוי שמתינה אותם כאשר הם בתוכו. המוצר הפך במהרה לאחד המוצרים הפופולריים ביותר של אפל, ואנשים רבים כינו אותו כהמוצר הטוב ביותר של אפל מזה שנים. הפופולריות של האיירפודס לא מתה, ובשנת 2019 אפל שחררה גם את הדור השני, שמאפשר למארז להיטען בצורה אלחוטית. וכמובן את האיירפודס פרו ששוחרר לא מזמן. שני הדגמים משפרים את המוצר המקורי עם תכונות חדשות, צליל טוב יותר וכישוריות טובה יותר, כאשר האיירפודס פרו מציע גם ביטול רעשים ועיצוב נגד זיעה למשתמשים שעושים ספורט. מכשיר האייפון 10 ביטל את לחצן ה-Touch ID, בו נעשה שימוש בכל אייפון מאז האייפון 5S, והחליף אותו ב-Face ID, פלטפורמת זיהוי לפנים התלת-ממדית של אפל. באותה תקופה, טכנולוגיית Face ID הייתה חדשנית, והיא עדיין לא תכונה שרוב יצרני האנדרואיד הצליחו לשכפל בהצלחה. עם Face ID לא היה צורך בכפתור בית, ולכן אפל צירפה אותו לטובת עיצוב מסך מלא, ומעין חריץ בחלקו העליון של המסך לאחסון המצלמה הקדמית ומערכת המצלמות של True Depth. תאהבו את זה או לא, עיצוב החריץ והאייפון X סימנו שוב שינוי משמעותי בפילוסופיית העיצוב של אפל. אפל מכרה את האייפון X לצד מכשירי האייפון 8 ו-8 פלוס, שהם אגב הגיעו עם Touch ID, והושקו בשנת 2017. אך ב-2018 ו-2019, אפל הסירה את מכשירי האייפון עם כפתור הבית, והשיקה סדרת מכשירי האייפון באותו עיצוב של אייפון X, הכוללים את אייפון XS, XS Max ו-XR, וכמובן אייפון 11, אייפון 11 Pro ואייפון 11 Pro Max. עם השקת האייפד פרו ב-2018, אפל הביאה את ה-Face ID ועיצוב מסך מלא של האייפון X גם לאייפד. המודלים החדשים של האייפד פרו הם המתקדמים ביותר של אפל, עם עיצוב רזה סביב כל הפריים של המכשיר ובלי כפתור בית, מה שמאפשר למסך להציג הרבה יותר מידע ולעבוד עם צפייה וסרטים, רישום, קריאה, עבודה ועוד. אפל התייחסו בשנים האחרונות לאייפד כמו מכשיר שיחליף את המחשב, והם חזקים כמו חלק מהמקבוקים של אפל אגב, בעזרת מעבד ה-A12X ביוניק והמנוע ה-HV. האייפד פרו הוא המכשיר הראשון שהוא לא מק שמשתמש בחיבור Type-C. וכמובן, איך אפשר שלא, לאפל פנסיל, שמציע חוויית כתיבה וסרטוט כמו עיפרון רגיל. והולך יד ביד עם האייפד פרו, שאגב, זמין לשימוש, אם זה בדור הראשון או השני, בכל דגמי האייפד הקיימים כרגע בשוק. וזהו, אלה לפי דעתנו המוצרים המובילים של אפל בעשור האחרון. אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים, איזה מוצר אתם הכי אהבתם, ולמה אתם מחכים בעשור הקרוב. נשמח לדעת בתגובות. אם אהבתם את הוידאו, אנחנו תמיד נשמח ללייק, שיתוף. אנחנו מנסים להעלות כמה שיותר סרטונים, אם זה מדריכים, טיפים, טריקים, ואפילו מאמרים כאלה. אז עד הפעם הבאה.